רבנו מספר על שני חברים שגדלו ביחד, וכשהם התבגרו, אז נפרדו דרכיהם. אבל כשהם היו קטנים, הם היו חברים טובים. ורבנו אומר שאחד היה חכם, בר הבנה, ואחד היה תם. וכשרבנו אומר, כשרבנו מדבר על התם, אז רבנו אומר, התם זה לא שהוא היה טיפש, אלא שהיה לו שכל פשוט ונמוך. וזה צריך להבין מה ההדגשה שרבנו מדגיש, שהיה לו שכל פשוט ונמוך. וכשהם התבגרו, כל אחד בחר לו דרך חיים אחרת. החכם, מכיוון שהוא היה חכם, בעל כישרונות ובעל יכולות, התחיל להסתובב בעולם, לראות איפה הוא יכול לנצל את החוכמה שלו. ובהתחלה הוא למד מלאכת צורפות, לעשות כלים מזהב, והיה אחד הצורפים הכי טובים בעולם. אחר כך הוא אמר, זה לא מספיק בשבילי, הלך ללמוד רפואה, הפך להיות אחד הרופאים הכי טובים בעולם. אבל מה, עם כל זה, הוא היה תמיד עצוב. למה הוא היה עצוב? הרי אתה הצלחת כל כך, אז למה אתה עצוב? אז רבנו אומר שאחת הסיבות שהוא היה עצוב, כי הוא אמר, לא בכל מקום יודעים עד כמה אני רופא מוצלח. עכשיו אני נמצא בעיר מסוימת, אז כולם יודעים שאני רופא מוצלח, אבל בעיר אחרת לא יודעים. אז הוא היה עצוב מזה שבעיר אחרת לא יודעים שהוא לא הרופא הכי טוב בעולם. אז תמיד היה, מהחוכמות שלו, תמיד הוא היה בעצבות. והטעם, מכיוון שהיה לו שכל פשוט ונמוך, אז הלך ללמוד מלאכה. אז הלך ללמוד להיות סנדלר. בנו קורא לזה פעם סנדלר, פעם רצען. רצען זה סנדלר. זה הכוונה, לאותה כוונה. ומכיוון שהוא לא היה בעל כישרון גדול, אז לקח לו זמן עד שהוא, נהיה בעל מלאכה. וגם כשהוא נהיה כבר בעל מלאכה, הוא נהיה סנדלר, אז הוא לא היה הכי מוכשר בעולם, והוא לא היה עושה את המנהלים, את הנעליים הכי טובים בעולם, אז היה מוכר אותם יותר בזול מאשר כולם. כל הסנדלרים, רבנו אומר, היו מוכרים אותם בשלוש זהובים. הוא היה מוכר בזהוב וחצי, כי זה מה שהיו מוכנים לתת לו על הנעליים שלו. ואף על פי כן, תמיד היה בשמחה גדולה, אתם. אז יום אחד אשתו, והוא היה משבח מאוד, היה עושה מנהלים, נעליים, אז הוא היה כל כך שמח בנעליים שהוא עשה, הוא אמר, איזה נעליים נפלאות עשיתי. אז אשתו שאמרה לו, פעם אשתו אמרה לו, מה אתה כל כך שמח? אז הוא אמר לו, תראי איזה נעליים עשיתי. אמר לו, אבל תראה, כל הסנדלרים בעיר מקבלים שלוש זהובים על כל נעל. אתה מקבל זהוב וחצי, אז מה אתה שמח? אז הוא אמר לה, מה זה משנה? זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, ולמה לנו להסתכל מאחרים? אז ועל כן היה בשמחה גדולה מאוד. ואחר כך הם היו עניים. אז הוא אמר לאשתו, אשתי, תביא לי את ארוחת צהריים. אמר לה, תביא לי את הרוטב, את הבשר, אווזים צלויים בתנור עם התפוחי אדמה. אבל פעם עניים, מי שקצת קרא סיפורים על לפני 50, 100, 200 שנה, אז עניים, זה מה שהיה להם, אז היו שמחים שהיה להם לחם לאכול. אז הייתה נותנת לו פרוסת לחם. הוא היה מבקש בשר עם רוטב ותפוחי אדמה, והייתה נותנת לו, פרוסת לחם. אז הבן אומר שהוא היה אוכל את הלחם, והיה אומר לאשתו, איזה בשר נפלא, כזה בשר, אני מתענג בכל התענוגים שיש בכל הבשרים בעולם. אני מרגיש שאני אכלתי עכשיו בכבש צלוי, ברווזים בתנור. ורבנו אומר ומדגיש, והיה מרגיש שהיה אוכל באמת בשר ותפוחי אדמה וירקות. אחר כך הוא היה אומר לאשתו, אשתי, תביא לי את היין. אחרי כזאת צעודה, צריך לשתות יין, יין משובח, יין לבן, עתיק. אז הייתה נותנת לו, את הכוס עם המים, כי זה מה שהיה להם. אז הוא היה שותה את המים, והיה אומר, אשתי, איזה יין משובח, כזה יין משובח, כבר הרבה שנים לא שתיתי. והיה שמח מאוד בזה, והבנו עוד פעם מדגיש ואומר, והיה מרגיש בזה, כאילו הוא שתה באמת יין. היה מרגיש את כל הטעמים של היין. וכן היה מנהגו להיות תמיד בשמחה.